החורף התחיל, יש, אבל אנחנו ממשיכים להתאמן. איך עושים את זה? אז שימו לב לחלק הבא. אז קודם כל, אתה בא עם קפוצ'ון לאימון, אל תבוא עם חולצה קצרה, שלא יהיה לך קר, אל תתבייש לבוא, להתחיל את האימון עם כובע. אין שום סיבה שיהיה לך קר ומבאס. את האימון אנחנו ממשיכים על דופק גבוה, להישאר חמים כל הזמן, אין שום מצב שאנחנו סתם עומדים, מחכים, תמיד בתנועה, תמיד בפעילות. ואם יורד גשם ממש חזק, אני מוריד את הקפוצ'ון. לא כיף להתאמן עם קפוצ'ון סחוט, עדיף להתאמן עם חולצה קצרה סחוטה, דווקא זה כיף, זה מוסיף לאוויר. אבל הכי חשוב שתדעו חברים, שתבינו, לך גג 10 אימוני גשם. למה זה חשוב להבין את זה? כי כשאתה לא חושב, וואו, אני עוד חודש שלם הלך עליי, זה מקל עליך מאוד. תראה לי החורף חלה, האימון הראשון קרה. ומה יקרה לך שאתה תסיים את החורף הזה? אתה מסיים את החורף, התרגלת לצאת לאימונים קשים, שרטוב וקר ומבאס, בקיץ, או באביב, וכל זמן אחר שהאוויר נעים, אתה תצא לאימונים פנן, בטוב, בכיף, ובעצם הרווחת כאן את היכולת שלך לצאת לאימונים. זה כמו לעשות שכיבות צמיחה עם משקל על הגב. אתה מוריד את המשקל מהגב, הרבה יותר קל לך. שירד החורף, יהיה לך הרבה יותר קל לצאת לאימונים, צאו לתקוף.